הרמב״ם מביא שלא די להאמין בביאת המשיח שיבוא במהרה בימינו, אלא יש הלכה נוספת שאנחנו חייבים להיות מצפים לישועה, וצריכים לצפות ולייחל בכל עת לביאת המשיח. בעל גדולי ישראל, גדולי עולם, מסופר שכל חייהם חיו בדריכות ובציפייה מתי יגיע מלך המשיח. יש מהם שתפרו להם חליפות מיוחדות שילבשו אותם מיד בבוא הגאולה. כמו כן מסופר על גדולי ישראל כששמעו המון בוקע מהרחוב, שאלו מיד האם משיח הגיע. וכך בהלכות החורבן הנובעות מהפסוק אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי, שבעת שמחה אנחנו עושים מעשים שונים שמעוררים את הצער, כדי להיזכר שהשמחה אינה יכולה להיות שלמה כל זמן שהמקדש עדיין בחורבנו. ונשאלת השאלה, האם אכן כשמגיעים לחתונה מישהו חושב שנעשה כאן משהו להזכיר את החורבן, או שכולם מריעים מזל טוב, מזל טוב, ואבל החורבן נשכח? אגרש ברבדה, זכר צדיק ברכה, היטב לתאר כיצד הייתה צריכה תחושה להיות בעת שמחה. והוא מתאר כך: אישה נתאלמנה בגיל צעיר וגידלה את ילדיה לבדה, והנה הגיע היום המאושר שבו היא מכניסה את ביתה לחופה. אולם החתונה מלא מפה לפה, כולם באו להשתתף בשמחת המשפחה, כולם שמחים ומאושרים, הכל מודים ומברכים שהחיינו והגיענו לזמן הזה. כשמגיע זמן החופה, נעלמה האימא של הכלה. לפתע גילו אותה בקרן זווית מתייפחת בבכי. קרובי המשפחה ניגשים אליה ומנסים להרגיע אותה ואומרים לה, הרגע המאושר בחייך מגיע, ואת ממשיכה לבכות. עד שהכלה בעצמה קמה אל אמא ואומרת לה, אמא, את לא שמחה שאני מתחתנת? מדוע את בוכה? משיבה לה האם, בוודאי שאני שמחה, אין ספק בכך, אין ספק בכך שאנו נמצאים ברגע גדול בחיינו. אבל היא זועקת, אבא איננו, ואם כן איך יכולה להיות השמחה שלי שלמה? הוא הדין לגבינו. ברוך השם יש לנו הרבה הזדמנויות טובות לשמוח, אבל איך יכולה השמחה להיות שלמה כשאבא איננו? כאשר השכינה בגלות, בית המקדש חרב, הערבים נמצאים בהר הבית עם מסגד, איך אנחנו יכולים להרגיש שמחה? כך אנחנו צריכים לחוש בימי בין המצרים, בימים שבהם עלינו להתבונן ולהבין מה חסרנו על ידי החורבן, מהם הדברים שהביאו לחורבן, ומה עלינו לעשות כדי להשיב את השכינה הקדושה לעם ישראל בבניין בית המקדש, ושלא נאושם שכל מי שלא נבנה בית המקדש בימיו כאילו נחרב בימיו.